נותן לעצמו מקדמה חזקה מדי, אבל עדיין הכדור בשליטה של הירוקים. פוטגורנו מחזיר לחג'אג', כדור טוב לדין דוד, והנה השלישי! דווקא מהמצב הכי קשה הוא יודע להפתיע, ומכבי חיפה מביסה את הפועל חיפה, 3-0. דין חג'אג' עושה את התנועה בצד שמאל, הכדור אליו. חג'אג' מקבל, חג'אג' נכנס ומעביר, וזה אחד! תראו, הם מכינים לנו קינוח. חג'אג' מגיע, משאיר את זה לדין דוד, ודוד משלים את זה! 4-0, מכבי חיפה. הוא מעניין כי חליילי פותח מבערים, מוסר לדין דוד, זה חייב להיות השלישי. איזה כדורגל מושלם של מכבי חיפה, דין דוד. איזה טיפול של פיינגולד. משאיר את הכדור לדין דוד עכשיו. דוד הולך טוב מאוד עם זה, וכובש! 2-0, דין דוד כובש את השישי שלו השנה. הכדור יהיה כדור קרן. וזה שער, אין פה נבדל. ו-3-0. שוב היה שימיש, כמעט את כל הכדור. אבישי כהן וזה לא צולח, והנה